אחי, תחזיק לו את היד, יש לו פרצוף של מוסת, אבל כל העיר יודעת מולך עומדת המשוגעת. אם לא הייתם חבורה של גנון, אולי הייתי מתפרעת, הייתי משתגעת, יו, הייתי חותכת הגרון. אומרת לכם ללכת לישון, לא הראשון ולא האחרון. I can do this all day long and you better be scared, cause you're underprepared, cause you're underprepared. יו, גרון, אני בקום שחקת אותך בפול בוליום, תרמוניתו שורפת, all call you, go in the places when you're rocking the thing, I'm a doing online, tell אחי, קרא לי זונה, מאמי, ראיתי הרבה בולבולים, חלקם יפים, חלקם פחות, אבל אותי אמא לימדה שזה לא פין, זה בוט!